שלום חברים, כאן גיימינג ישראל, והיום זה עוד בלק אופס 2. עוד? כאילו לא עוד, פרק חדש של בלק אופס 2. אם תרצו, אנחנו נמשיך עם הסדרה. זה עם דאטמץ', אני למטה, אני למעלה ולמעלה. צריך להקטין קצת הזום. הזום היום לא טוב יוצא לנו. אנחנו מקליטים מאוחר, אז אנחנו מדברים חלש. ונפל הטלפון. איזה דאבל קיל. זה קצת קשה. לא, דאבל קיל זה לא קרוב. הנה, הצלחתי. הוא למטה, הוא לא מת, כי הוא עומד. הנה, הצלחתי. רואים כמעט את כל המסך. זה, יש שם אנשים. לא אכפת לי. אני אפילו לא במשחק, אני אעשה פשוט משהו. איזה שוק שם. עברתי ספה. אני לא להזיז את שו, הפלאפון. איך הוא ככה קיים? עברתי ספה כדי לא להזיז את הפלאפון. יש. זהו. בעצם אני אחזור שישמעו אותי יותר טוב. אני אהיה פה. פה זה טוב. אוי, מצטער על זה שאני לא משחק. חבר'ה. וואו. טוב, עכשיו בואו נשחק רגיל. כן, לא טוב. רציתי להוריד לו את זה, כדי שיקום במקום אחר. רציתי להגיד לכם, אני לא טוב במשחק הזה. אני טוב, אבל באונליין לא כל כך. כפי שראיתם, הסרטון הראשון שלנו היה מהאקסבוקס שלי שהוא פרוץ. אז אין לי אונליין, אז קשה לי לשחק נגד אנשים באונליין, כי הם יותר טובים מבוטים. והוא מת לקנות פלייסטיישן. כן, ואז נשחק ביחד, ונקנה גיים קפצ'ר, שנוכל לדבר ביחד. ולצלם את זה. פיינלי, כן. אבל אני אצטרך דיבורית עם USB. יש לך, לא? יש לי דיבורית רגילה. מחר, בעצם, אתם רואים את זה, בבוקר או בלילה, לא יודע. אבל אצלנו זה, איזה יום היום אור? אין לי מושג איתך לפי יום לפני איזה טוב, שעתיים. נראה לי שלישי או רביעי. רביעי. חמישי, כן. איזה חמישי? חמישי, מחר יש את ה-WWE. אני זוכר. חמישי, אחי, חמישי. בסדר, מה אתה מתווכח? אני רק אומר. אנחנו ביום חמישי ב-2 בלילה. ביום שישי, תראו, אנחנו לא יושבים ולצלם לכם פרקים. כן, ביום שישי אנחנו נראה לכם פרק של סדרת סורווייבל, נכון? אתה מבטיח דברים, אנחנו לא מבטיחים, סתם. כן, כן. את האמת לא מבטיחים, אבל זה רוב הסיכויים שזה יהיה כן, נכון? כן. וואו, טוב. איזה דאבל! איזה דאבל הדשאט! איזה דאבל! עשית דאבל הדשאט? כן. מי שלא יודע מה זה נוב, אתם נוב, סתם. נוב זה לוזר, בשפת הגיימרס. ופרו זה הדבר הכי כיף בעולם. זה אני. מודרפאקר זה לא אתה סתם. כן, הוא די פרו בזה. אני פחות פרו. אני פרו פאנט! פאק יו. טוקיו קיל. יש שם 2 מאחוריך. אתה לא צריך לדאוג יותר. ב-TVV. כפרה ב-TVV. איפה הוא? איפה? אתה יודע מה? אני מחליף קלאס. היי נוב. I'll kill you. יו, מי שהרג אותי היה לו דגל של איראן. אלו. טוב, אני בגדים של איראן. לא, אני צריך להגיד, היה לו בגדים של איראן. בסדר, ואני הורדתי כמה אנשים.
איזה מפחיד זה, אני מקווה שהוא לא יהרוג אותי.